נועם, קוסם המילים. כתבה, ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור, וקולו נעים וברור. הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן, חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר, הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים, עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד, בלי עזרה של אף אחד, ומספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל, להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים.